כן. אחרי יום הקדוש, אחרי שנה הקדוש ברוך הוא ניקה אותנו, רחץ אותנו, שטף אותנו, בריאות חדשות אנחנו מגיעים לחג הסוכות, זמן שמחותנו, אם כי אנחנו עדיין בגולוס, אבל זמן שמחותנו. אני פונה לאחים, יש כמה וכמה וכמה סוגים וכמה סיפורים שקשה להם לשמוח, בכמה מסיבות שונות. זה מסכן, זה מחכה לילדים, וזה יש לילדים לא עליכם חולים, וזה ילדים שלא עליכם, לא ביידישקייט, וזה עם בעיות רפואיות, וזה בעיות של פרנסה, וזה שלום בית, כל אחד עם הניסיונות שלו. איך עושים עם המצווה הגדולה ושמחת בחגך, איך אפשר לשמוח כשקשה? אבל צריך לדעת, בקדוש ברוך הוא נתן מצווה, סימן שאפשר לעמוד בזה. איך? להתפלל לקדוש ברוך הוא. אנחנו מבקשים ביום טוב, ועשיינו השם אלוקיך שבקש מעתך לחיים ולשלם לשמחו ולששון, כאשר רוצים שבמות על ברכנו, רבנו שלנו, תתעיל אותנו בשמחה, תן לנו. שנדע, כל אחד בקושי שלו, בעגמת נפש שלו, שיזכור, יש לנו אבא בשמיים, שהוא יודע את הצער, ומצטער איתנו. וזה כתוב במשנה בסנהדרין. עכשיו, חלילה דמן של רשעים שנשפר, אפילו רשעים נשפר דמן, שכינה אומר, קלני מרואי שקלני מזרועי. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, יש לי צער. אז למה סובלים? אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. הדבר הראשון צריך לדעת שאין לנו טענות על הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. הלב שלו מלא אהבה. תפילות, בקשות, תחנונים, לקרוא רקיעים, לקבוע את השמיים, כן. טענות חס ושלום לא. ואברהם אבינו, שהוא אבי האומה, איך הוא זכה? עמד ב10 ניסיונות, ומה בעיקר מוביל אותו כל הניסיונות? שלא יראה רחם בטוב, לא יראה רחם בטוב של הקדוש ברוך הוא, אין לי טענות. אחת הסיבות שרואים שיש צרות, רואים פרשת עקב, ויודעתו עם לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנוי, השם אלוקיך מייסרקו. אבא לפעמים נותן מכה לילד לטובתו. לאבא זה כואב. ואין מילים לתאר שאדם מתוך קושי, אבל פי מתקרב אל הקדוש ברוך הוא, שכרו לאין שיעור לאין לרוך. בני אמר לפום צער או אגרו. אדם עובר תקופה. לפעמים קשה לו למה הוא סובל, לפעמים הכי קשה לו למה חבר שלי לא ואני כן, ואני יותר טוב, ואני יותר טוב ממנו. זה דברים שמצוקה פנימית, ואדם אחרי המצוקה אומר רבנו שם, אבל מה שאתה עושה, אין לי ערעור אחר מידותיך, לא זו בלבד שהשכר שלו רב ועצום, אלא הוא מונע הרבה גזרות מכלל ישראל. הרבה יהודים חיים בזכותו. הלוואי שכל אחד יזכה לזרע שכיום, בוא אסור להתייאש. אבל לפעמים בשמיים יש לאדם, הלוואי של ילדים, אם זה, יש, גם שילדים, יש עוד סוג ילדים, שאתה הצלת אותם. יש שם מלמד בן חבר יותר כאילו יולדו, מלמד בן חבר כאילו ילד אותו. אחד שמציל לב שכן בישראל כאילו קיימה אלו מולה. ילד שכמעט הלך לעולמו ומישהו בא והציל אותו, הוא שלו. מי שעמל בתורה, מקבל עול מלכות שמיים באהבה, עובד על המידות, מביא הצלה לעם ישראל. גם זה נקרא, הוא גורם ריבוי בכלל ישראל. שמענו מהרשיבה, רב חיים שמואלביץ זצ"ל לברוכה. אני יכול להגיד לכם כמה שהוא בכה על כל אחד שסובל, וכמה הוא בכה על כל אחד שצריך מחכה לילדים ועד עדיין אין לו. כמה הוא בכה. אבל הוא אמר לנו פעם, שבירה סמידס פנה יוחיד ראתם את הרבים, בתרגום, שבירת המידות יחיד שובר מידותיו, אפילו פעם, אז הוא מציל רבים. כוח של היוחיד, שובר איזה מידה, רוצה כועס על מישהו ומתגבר, רוצה לעשות משהו, לנקום ומתגבר, מציל רבים. אז אי אפשר לתאר את הזכויות של כל אחד ואחד, שבקושי הוא גם עובד את השם. מה אנחנו רוצים רק לדעת, להתפלל? בא עכשיו חג, עוד מעט הגאולה תבוא, הכל ישתנה והכל יהיה לטובה, והכל יראו שהכל היה לטובה. אבל אז צריך להתכונן. עשינו כל ישראל, כל אישה תלד שישה בקרס אחד, כמו שהיה במצרים, להתכונן לזה. אז לא יגידו, אוף, אין לי כוח.
אני שמספיק לי אחד, לא, כל היום יהיה עוד ויותר, אי אפשר לדעת מה שיהיה. אבל עד הגאולה, שאנחנו מחכים לה, מגיע עכשיו, ושמחת בחגיך, שכל אחד ידע שהקדוש ברוך הוא איתנו, עם הכלל ועם הפרט, ועם אחד שיש לו קושי, אז הקדוש ברוך הוא אימו נויכה וצורו. והקדוש ברוך הוא, אני יש דקו יש כהן. אני הקדוש ברוך הוא, מי שלב נשבור, אני איתו, לא עצבוס, עצבוס לא טוב, ולב נשבור. לב נשבור, ונתקל אלוקים לא יציב זה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב את הילדים שלי שקשה להם ומתגברים ומתחזקים אליי. זה הקדוש ברוך הוא אוהב, וזה הצולה שלו ושל כלל ישראל. אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא, בזכות כל הצדיקים, בזכות כל השומרת ערב, בזכות התורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא יבכות כל אחד ואחד, בזרע של כיומה, ויפתיע את כולם לטובה, וייתן לכולם כוח להתחזק בכל מיני מצבים, ונתקרב לקדוש ברוך הוא באמץ ובסום מכל הלב, ואז הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע ממורים, כולם יזכו לגאולה השלמים, ואומרים ושלמים, לקרב את הגאולה, לצפות לגאולה, ויקוים בכם, אשריכם בעולם הזה, תבדחו ללבבו, והקדוש ברוך הוא יקבל ברחם ורוצה את כל תפילותיכם.